מאות רוכבי אופניים נכים ובריאים יצאו למסע טור דה טרום, סובב כנרת, לרכיבה שכולה אתגר ובניצחון הרוח על הגוף. המסע הזה נועד לתת הזדמנות לנכים ולא נכים להתחבר דרך הבמה הזאת של ספורט תחרותי, נותן לנכים ולא נכים את ההזדמנות להכיר אחד את השני, לבלות ביחד אחד עם השני, לרכב ביחד אחד עם השני, לשבור מחסומים, לשבור גבולות, ובשביל זה אנחנו כאן. כל הרעיון של הדבר הזה, של הטור דה טרום, זה באמת הרכיבה המשותפת, ואני חושבת שזה מה שמקסים במפעל הזה. זה באמת אפשרות לרכב ביחד, נכים ובריאים, ואנשים שעושים, לפי דעתי הם יותר בכושר מאיתנו, ממה שאני מבינה. בטוח, זה גם נכון. 400 רוכבים, 400 קילומטרים ו4 ימים של מסע בגליל ובכנרת, למען גיוס כספים לדור העתיד של הספורטאים הנכים, ילדים ונוער, ממרכז הספורט לנכים של אילן ברמת גן. שמע, זה לא שבא קרה מסע, אני מתאמן כל השנה, וזה הפעילות הספורטיבית בעצם המשמעותית שאני עושה, כי האנשים בריאים, הם הולכים, ברגע שנכה, אתה לא הולך, אתה לא מזיז את הגוף. אז אם אתה רוצה לשמור על הגוף שלך, אתה צריך לעשות פעילויות כאלה. הרבה פעמים חושבים שאנחנו באים לעזור ולתמוך, וזה הפוך. אנחנו רק יוצאים מחוזקים, ואנחנו רואים אנשים ממוגבלויות, מה הם מוכנים לעשות, איזה לוגיסטיקה, איזה מאמץ פיזי, משהו שאין, וזה לא בשביל כסף ומדליה, זה בשביל להמשיך לחיות את החיים. קצת אחרי שרועי סדן שב לישראל מסיבוב הקפת העולם באופניים, הוא הגיע גם היום לקחת חלק במסע הייחודי הזה. זה אתגר אחר. יש הרבה אתגרים בחיים, לא צריך רק להקיף את העולם בשביל להדגר את עצמך. אני פרדל והוא לא עושה כלום. אתה מבין, לא משנה כמה עבדתי, חושב שאני לא עושה כלום.